אף אחד לא יודע מה נגזר בראש השנה. רק בורא עולם יודע. זה מכוסה. המשפט, הדין מכוסה, איך היו אומרים גדולי ראשי הישיבות, מה קורה בעולם, בעולם למעלה, בעולם העליון בראש השנה, אף אחד לא יודע. היה צדיקים גדולים, כמו אבא השם טוב וקדומה, שהיו עולים ובודקים מה קורה במשפט. אבל היום אף אחד לא יודע. אתה יכול לדעת מה קורה בדין למעלה במשך השנה. מה שאתה רואה קורה במשך השנה, זה קרה בראש השנה. זה מה שנפסק למעלה בראש השנה. אנשים חושבים הוא קיבל את הווירוס עכשיו, הוא נדבק עכשיו, הוא... מה פתאום? רב חיים שמולביץ הרי כידוע היה צועק ואומר, כשהיה איזה אברך שנצטנן איזה שנה אחת בירושלים וקיבל דלקת ריאות ואחר כך נפטר לבית עולמו, אז אמרו, הוא הצטנן בימי טבת. הקור היה קשה, הצינה הייתה קשה, אמר להם הרב, זה לא בטבת שהוא הצטנן. בראש השנה, בתשרי, כשהשמש הייתה קופחת על המחזור, שם זה נפסק. אחר כך זה רק התגלה מתי. בראש השנה, בידיים שלנו, לקבוע את כל השנה הבאה עלינו לחיים שלנו שם. אם נשכיל על נכון, לדעת איך לנצל את היום הגדול הזה, יום ראש השנה. יום ראש השנה הוא יום המסוגל לפעול בו ישועות והצלחות מעל גדר הטבע. רבנו החפץ חיים, שהיום זה יום ההילולה שלו, זכותו תגן בעדנו, כ"ד באלול, הלילה הזה זה יום הילולת החפץ חיים, היה אומר, אנחנו יודעים שאנחנו קוראים בראש השנה את ההפטרה של חנה, כ"ד באלול. אומר, אנחנו קוראים את ההפטרה של חנה, אנחנו קוראים בהשם פקד את שרה. מה העניין הזה? אומר הרב, כי הרי אנחנו יודעים ששרה אימנו, אומרת הגמרא, אילונית הייתה. שרה אימנו לא רק שלא הייתה יכולה ללדת, לא היה לה בית ולד, היא הייתה מנועה מללד בשום אפשרות טבעית. אין מציאות שהיא תלד. אין בית ולד, אין רחם, איך תלד? ומה קרה? בראש השנה נפקדה שרה, בראש השנה נפקדה רחם, בראש השנה נפקדה חנה, כל אמותינו הקדושות נפקדו בראש השנה. אומר החפץ חיים בתורה ללמדנו בראש השנה, תקשיב טוב טוב לקריאת התורה של החזן שהוא קורא והשם פקד את שרה. למה? כי אז תיזכר בראש השנה שרה בלי רחם נפקדה והביאה ילד לעולם. אתה מבין מה זה ראש השנה? ראש השנה זה בו שבורא עולם, בורא בו את העולם מחדש. העולם נברא מחדש, ואם זה נברא זה יכול להיברות טוב. אז מה אם לא היה לרחם? זה אתמול, אבל היום זה ראש השנה, וראש השנה בורא מחדש. עכשיו היא נבראה עם רחם, היא נבראה שהיא יכולה ללדת, והיא באמת ילדה. זה ראש השנה, ראש השנה זה יום בריאה, אומר רבנו יונתן אייבשיץ. אנחנו אומרים וזועקים בתפילה, היום הרת עולם. לא היום העולם נברא, היום נברא העולם בעבר, היום נברא העולם. מה זה היום? בכל שנה ושנה, בראש השנה, בורא עולם, בורא את העולם מחדש, ובידינו לפעול את הישועה ולהביא את ההצלחה. אז זה היה אומר רבי דרמן, יש גמרא במסכת, רבא גם אומרת הגמרא, רבא מציע אומר, הגמרא אומרת שאדם שחקר שדה מחברו, חקירה, אתה לוקח את השדה באחוזים, ונשתתפו כל השדות שבמדינה. אין, שום דבר לא צמח, כל השדות נשתתפו, אומר לו, תשמע, מכת מדינה, זה לא אשמתי, אני לא צריך לשלם. אומרת הגמרא, אבל אם המחקיר אמר לחוקר, אני מרשה לך, ואתה חוקר ממני את השדה, בתנאי שתזרח איתי. והחוקר הלך וזרע שעורים, וכל העולם משתדף. אומרת הגמרא, המחקיר יכול לתבוע את החוקר לשלם לו את מה שהוא היה צריך לשלם לו לפי האחוזים. למה? אומר לו המחקיר לחוקר, תדע לך, אני בראש השנה התפללתי שהשדה הזאת תיתן חיטים. ובגלל שאתה לא זרעת חיטים, לכן זה לא צמח. כי אם היית זורע חיטים, היה מתקיים ממאמר הפסוק, ותגזור עומר ויקום לך. רש"י כותב שמה זה ותגזור עומר ויקום לך, ברגע שהאדם גוזר, מתפלל בראש השנה, הקדוש ברוך הוא נותן לך מה שאתה רוצה, מה שהתפללת, מה שביקשת בראש השנה. אומר לו, אתה לא זרעת מה שביקשתי, אני התפללתי על חיטים, לא על שעורים. לכן זה לא עבד. אם היית זורע חיטים כמו שהתפללתי, זה כן.
אומר, אתה חייב לשלם לי מושג בשולחן ערוך. אומר, תראה מכאן מה זה כוח של ראש השנה. איך הוא אומר, למה אתה למדבבניק? אתה חקלאי, איך אתה בוטח בעצמך, התפללתי בראש השנה שיהיה לי חיטים. הוא אומר לו, בראש השנה, כל תפילה שמתפללים מעום כדלי ונעמוד על זה היום, היא נענית. זה והשם פקד את חנה, זה השם פקד את שרה. בראש השנה זה זמן של פקידה. בראש השנה אוכלים דבש, אתם יודעים למה אוכלים דבש? אומרים רבותינו, קודם כל דבש זה שימה דימתי בין עודיך, ראשי תיבות. הווה אומר שבראש השנה אדם צריך לדעת, כמו שכתוב בהלכה, אם לא מתעורר ליבו ונפשו לפקוד, זה סימן שיש פגם בנפש. צריך שאדם מתעורר בו איזה אימה. מצד שני צריך תפילות בשמחה, איך הוא יאכלו משמנים ושתו ממתקים, כי גדול היום וחדוות השם ומעוזכם, אומר הנביא. זה יום של שמחה גדולה, זה יום טוב ראש השנה, זה יום טוב, זה חג. אומרים רבותינו, אתם יודעים למה אוכלים דבש? הדבש יש בו דברים מפליאים. א' כל, הדבש מגיע מבעל חי טמא, משרץ טמא, והוא כשר. הדבורה שמייצרת הדבש היא עוקצת במה שהיא עושה מתוק. ולא זו בלבד, הדבש יש לו תכונה. מה שנופל בתוכו, מתהפך להיות דבש. הרי כשלוקחים את הדבש מהכברת, מהחלות דבש, יש בזה מלא רגליים של דבורים. כנפיים, רגליים שנדבקות. שים את הדבש בצד, תן לו לעמוד כמה חודשים, הכל נעלם. איפה זה הלך? זה נמס בתוך הדבש. תכונת הדבש להפוך את כל מה שבא בתוכו להיות דבש. זה התכונה של הדבש. לכן שאלו שאלה פעם את רבי יונתן אייבשיץ, אחד הייתה לו חבית דבש ונפל עכבר בתוכו. עבר זמן, הוא רצה לסנן את הדבש, לראות איפה העכבר, להוציא אותו, סנן, יצא הכל דבש, עוד פעם בוד, איפה העכבר? אבל נפל עכבר, לא יכול להיות שיצא, הוא מת שם. הלך שאל את הרב, אמר לו בדרך חידה, כתב לו כתב חידה, רעבתן שבדבש כבר נתפרש, רעבתן שבדבש נתבער ונשרף. אפשר לקרוא את זה מקום קודם, אפשר לאכול את הדבש, כאשר למאדרין, כי הדבש הופך את מה שנופל בתוכו לדבש. לא קשור ל-1-60. לא. זה תכונת הדבש, הוא הופך את מה שנופל בתוכו לדבש. מלמדים אותנו בראש השנה, ראש השנה זה זמן שיש בו מהפכות, אומר רבי דרמן. זה מתוק יוצא מדבורה עוקצת, כשר יוצא מטמא, הכל מתהפך בראש השנה. אם אדם יודע את ראש השנה לנצל, להתפלל נכון, לא להניח את הסידור רגע אחד כמו שידוע שצדיקים, כמו אדמור הזקן, הבעל התניא, רבי שניאור ברבי ברוך, זכותו תגן בעדנו. הוא לא היה עוזב את התהילים ואת המחזור בראש השנה. תפילה ותהילים. תפילה, אפילו דברי תורה הוא לא היה אומר. רק תהילים ותפילה. מה שהיה צריך היה עושה בקצרה, בסעודות החג וזהו. התפילה והתהילים היו כל היום כולו, ככה רבי בריסק אותו דבר. ששאלו אותו למה הרב לא לומד, אמר להם הרב, משל למה הדבר דומה, אחד פשט את הרגל, כשאחד פושט את הרגל, כל דולר חשוב לו. כשאדם יש לו מתפורט, דולר פה, זורק דולר שם, יש לו דולר זהוב במכונית בתקפפות, יש לו דולר שם, יש לו כמה דולרים בתיק של אשתו. בסדר, שיהיה אם פתאום ניתקע, כשבאדם פשט את הרגל, הוא אוסף את כל הדולרים, הוא צריך אותם, כל דולר הוא צריך. אומר הרב, בראש השנה, כולנו בפשיטת רגל. בראש השנה מתחילים מאפס. אין לאף אחד חיים, אין לאף אחד בריאות, אין לאף אחד משפחה, אין לאף אחד, אין כלום. עכשיו הוא אומר העולם קובע, מה יהיה? אז אמר להם הרב, אני הייתי לומד פעם, אבל כשהייתי לומד, אז אני פתאום יש לי חושי, אז אני קם להביא את הספר, ופתאום אני הולך לחפש אולי במה. בינתיים הולכות לי דקות בכימה, בחזרה, בהליכה. אמר, אי אפשר. ראש השנה זה זמן שאי אפשר לבזבז גם לא דקה. אני רק קורא תהילים, אני לא צריך לקום לשום מקום, שם את הספר מולי, קורא כל היום עד שיוצא אחד. אפילו רבותיי היקרים, גדולי ישראל הבינו, יקרו את הזמן, והם, היה להם ממה לבוא. מה נענה ומה נאמר אנחנו? רב חיים קניאבסקי אומרים בעשרת ימי תשובה, קורא המון תהילים, המון תהילים. זמן תפילה. אם אנחנו נדע לקחת את היום הזה ולפעול בו, נזכה, בידינו הדבר. רבותיי היקרים, וזהו שנאמר, כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך לעשותו. רבותינו דרשו את הפסוק הזה, ככה רמב"ן עליו השלום בפרשת השבוע שלנו דורש אותו, שהדבר הזה שהתורה מדברת עליו שהוא קרוב אליך מאוד, התשובה,
על התשובה נאמר בפיך ובלבבך לעשותו. תשובה זה דבר שאפשר לומר אותו בפה, אני רוצה לחזור בתשובה וזה יפעל בלב, ועל ידי זה האדם כבר נכנס בתוך תואר בעלי תשובה, ובמקום שבעלי תשובה עומדים באופנים מסוימים של תשובה, אפילו צדיקים גמורים אינם יכולים לעמוד כידוע. למה בפיך? כי האדם צריך להתחיל את התשובה מהפה. ולאחר מכן, על ידי שהוא מדבר על כך, זה מביא אותו לחרטה אמיתית. היום ישבתי עם בחור צדיק, באמת, ילד טוב. אבא שלו אמרתי שם איתו קצת. ישבתי איתו, תחלו לדבר, היה, נתחיל שיחה רגוע, התחלנו ללמוד, למדנו. ואז לאט לאט הוא התחיל להיפתח, הוא התחיל לדבר על כל מיני דברים שהוא נכשל בהם, וכשהוא התחיל לדבר על זה, הוא לא הפסיק לבכות. הוא השתפך, נשבע, בכה. אמרתי לו, פעם בכית על זה? אמר לי, אף פעם לא, זה פעם ראשונה שאני בוכה על הדבר הזה. משם ביקש ללכת ישר למקווה, עבר טהרה היום, התחיל לדבר. אתה מדבר על הדבר, מתחיל להתחרט בשיחה, מתחיל לפרט ולהגיד לבורא עולם, סלח לי, סלח לנו, אבינו כי חטאנו. הדבר משפיע ופועל רושם בתוך הלב פנימה, ואז האדם עושה תשובה. לכן אנחנו עושים וידוי דברים בפה. הגמרא כותבת במסכת קידושין, אם אדם רשע גמור, רשע גמור, בא לאישה ואומר לה, הרי את מקודשת לי על מנת שאני צדיק גמור. ומת. מה הדין של האישה הזאת? קידש אותה, נתן לה טבעת. היא אלמנה, או שהיא שום דבר, אין לו שום קשר אליו, זה צדיק, זה רשע גמור. ואם עכשיו הבן אדם הזה נעלם לה פתאום, או שהוא רוצה לעזוב אותה, צריך לתת לה גט, אומרת הגמרא. למה? אבל זה רשע גמור, אומרת הגמרא, שמה ירר תשובה, הוא לא עשה תשובה ברגע שהוא אמר לה את זה, לא כשהוא אמר לה את זה, הוא עשה תשובה. אנחנו יודעים מה מצד אחר, שאם... לא למפרע, ברגע שהוא אמר לה, הרי את מקודשת לי על מנת שאני עכשיו צדיק גמור, הוא עכשיו צדיק. עכשיו לא, אתה אמרת, אולי יעשה. לא אולי יעשה, הוא אמר לה, הרי את מקודשת לי על מנת שאני צדיק גמור עכשיו. אז עכשיו אולי הוא עשה תשובה. אתה לא יודע מה עבר לו בלב, הוא צריך לתת לה גט מספק, זה נפסק להלכה בשולחן ערוך. יוצא שכשאדם אומר שאולי הוא צדיק, אז אולי הוא עשה תשובה. רגע אחד, אותו, אחר כך הוא המשך להיות רשע. הוא לפני כן אוכל במסעדות טרפות, תוך כדי שהוא אוכל במסעדה, הוא אומר לה, הרי את מקודשת לי על מנת שאני צדיק גמור. ואחר כך הוא ממשיך לאכול, אומרים, אולי הוא צדיק, אולי עשה תשובה באותו רגע. אותו רגע אולי עשה תשובה. שואלים רבותינו, אנחנו לא מבינים. יש הלכה, אם יש עדים שהם אוכלי נבלות וטרפות, העידו בחופה, מה הדין של האישה? היא לא מקודשת. אלו עדים פסולים. שואלים רבותינו, למה לא תאמר מקודשת מספק שמה יראו תשובה בשעה שהם העידו בחופה? למה לגבי קידושין, אתה אומר לי צריכה גט, היא עכשיו גרושה, היא אסורה לכהן. למה אם הם העידו בחופה, אתה לא אומר לי ספק? מה ההבדל? אומרים רבותינו, יש הבדל עצום. שמה הוא אמר, על מנת שאני צדיק. אולי הדיבור הזה שהוא אמר על מנת שאני צדיק, עורר אותו לערעור תשובה. אבל כששני עדים מעידים בחופה, הם לא אמרו כלום. אז אין לי שום סיבה לחשוב שהם חזרו בתשובה אם הם לא דיברו. יוצא שהדיבור מעורר את האדם לתשובה. כשאדם אומר, אני אהיה טוב, אני רוצה להיות טוב, אני רוצה להיות צדיק, גם אם כרגע הוא עוד לא צדיק, הדיבור הזה עושה רושם בלב ומעורר אותו לתשובה. זהו שאומרת התורה, כי קרוב אליך הדבר מאוד. התשובה זה דבר קרוב ביותר אצל האדם, כמו שאומר הרמב"ן. בפיך תתחיל לדבר על כך. ובמבחה וזה יחדור וירד פנימה לתוך הלב, ואז יזכה לעשותו לעשות תשובה שלמה. רבותיי היקרים, העיקר כשאדם מתעסק בתשובה זה לא רק לבוא להגיד סליחות כמו שהיה אומר רב שלום שבדרון. אנחנו לא אומרים סליחות. שואלים, תגיד לי, אמרת היום סליחות? מה זאת אומרת אמרת סליחות? אתה אמרת סליחות? אתה ביקשת סליחות. אנחנו מבקשים סליחות והשם אומר סליחות. השם אומר סלחתי. אנחנו מבקשים. זה כמו שאנחנו אומרים בסליחות, מבקשים סליחתך. אנחנו מבקשים סליחות. אתה צריך להגיד, תגיד, היום ביקשת סליחה? ממי? מבורא עולם? ביקשת סליחות? זה אדם צריך להרגיש, אני מבקש סליחות. אבל זה לא מספיק.
אם אדם יבקש סליחה וימשיך לעשות מה שהוא רוצה, האם יחשב ויעלה לו זו הסליחה כבקשת סליחה אמיתית? אומר לנו הרב, הרי ודאי שאדם צריך לדעת שהסליחות שאדם מבקש צריכים לעורר אותו לעשות סליחות. לא רק לבקש סליחות, אלא לעשות סליחות. הוא מביא בשם רבי שלום שבדרות, שזה מה שנאמר בסוף הפסוק, כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך, אבל יש סוף. מה הסוף של הפסוק? לעשותו. צריך לעשות בפועל. האם אכל שינוי בחייך? האם שינית ולו דבר קל שבקלים? צעד אחד שיראה רצון כנה לפני הבורא? רבותיי היקרים, אומר לנו הרב, והתשובה צריכה להיעשות מיד, שנאמר בספר בראשית, ועתה פן ישלח ידו. רבותינו אמרו שבורא עולם הוציא את אדם הראשון מגן עדן, הוא אמר, ועתה פן ישלח ידו, ואכל גם מעץ החיים וחי לעולם. מה זה ועתה? דורשת הגמרא, אין ועתה אלא תשובה. ועתה ישראל, ועתה, אין ועתה אלא לשון תשובה. למה? למה תשובה זה לשון ועתה עכשיו? אמרו רבותינו, כי תשובה צריך לעשות מיד. כשבא לאדם הרהור ורצון לתשובה, תעשה את זה מיד, אל תדחה את זה לפעם אחרת. כי גם אם אחר כך היצר הרי יפיל אותך, כבר מחקו לך את העוונות על ידי התשובה שעשית באותו הרגע. אבל אם אתה תחכה לתשובה לעשות בהמשך, אז לא עשית עכשיו, הפסדת את ההזדמנות של התשובה באותו הרגע. הרב מביא, לדוגמה, בן אדם יושב וחושב, איך אני אעשה תשובה? מתי אני אעשה תשובה? אומר הרב, זה לא הדרך הנכונה. והוא מביא על זה משל. הגמרא במסכת בבא מציע מביאה, די, ראה את המציאה ונפל עליה. לבוא אומר, אתה עכשיו הולך ברחוב, נגיד את זה במשל שהרב מביא. אדם הלך ברחוב, על המדרכה, פתאום הוא רואה שעון זהב מונח באמצע יוניון טונפייק פה. אין בעיה של השבת עבדה, גויים פה, אפשר לקחת, להשים בכיס או לענוד על היד. ראה שעון. מה עושה אותו יהודי? במקום להרים את השעון, הוא לא רצה שאף אחד ייקח לו, כי הוא ראה שיש עוד אנשים מסביב, אז הוא קפץ על השעון, נשכב עליו. שעון מתחת הבטן שלו, והוא שוכב על השעון. בינתיים, שהוא קפץ על השעון, חשבו שקרה לו משהו. אולי בן אדם הזה מת, פתאום נופל באמצע הכביש בן אדם, אף אחד לא יודע מה קרה, למה הוא נשכב. איזה מין אמבולנס, אני יודע מה שחשבו, אולי הוא התעלף. עד ששואלים אותו, מה אתה עושה עם הכל הבלגן? והוא אומר, לא, הכל בסדר, פשוט יש מתחתי שעון. אחד שמע, יש מתחתי שעון? אבל איפה? שם את היד, שלף את השעון והלך. של מי השעון? זה ששלף. זה שקפץ או זה ששלף? לא, זה גניין. הגמרא אומרת, נפל על המציאה, אם ראה את המציאה ונפל עליה, לא, הוא בא אחר והחזיק בזה שהחזיק בזכה. למה? אתה לא החזקת, אדוני. זה שנפלת, זה שעשית בלגן, זה שסיכנת את החיים, שכמעט עוד מוזרס אותך, כל זה לא משנה כלום. לא החזקת ביד, יא חביבי. לא החזקת, זה לא שלך. אומר לנו הרב, מה הנמשל? לא. כי זה רשות הרבים, זה לא המקום שלך. אומרים רבותינו, אותו דבר, זה לא מקום פרטי שלך. אתה צריך שזה יהיה במציאה, אתה צריך להחזיק את אותה המציאה. אם לא החזקת בה, היא לא שלך. אתה אומר, טוב, במקום שהוא כמו בשדה. במקום שהוא כמו בשדה. רבותיי היקרים, אומר לנו הרב, מה הנמשל? אומרת המשנה במסכת אבות, והכל לפי רוב המעשה. הכל לפי רוב המעשה. הכוונה שאומר בורא עולם, תשובה זה לא נמדד כמה אתה חושב לעשות תשובה, או כמה אתה צועק ואומר שאתה רוצה לעשות תשובה. אדם צריך לעשות בפועל את מעשה התשובה. אדם היה לו איזו תרופה יקרה, אומר הרב שבדרון, יקרה מאוד, שילם עליה המון כסף, תרופה של פיקוח נפש. מותר אפילו לקחת אותה ביום כיפור. הוא מספר לכולם כמה התרופה הזאת היא מאוד מאוד יקרה, כמה התרופה הזאת היא מאוד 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 חשובה, והוא קנה אותה ושילם עליה הרבה כסף, שזה פיקוח נפש בשבילו. הוא מחזיק את התרופה, הוא מחזיק אותה טוב טוב בכיס של החליפה. תגידו לי אתם, זה יעזור לו? הוא שם את התרופה בכיס היקרה שהוא קנה עם הרבה כסף, זה יעזור לו להיות בריא? לא. לא מספיק להחזיק את זה בכיס, איך להכניס את זה לתוך הפה? אמר, היה אדם שהיה לו מפעל, היה לו מפעל גדול, והוא היה צריך לעזוב את המפעל. אז הוא קרא לחבר שלו, אמר, תעשה לי טוב, אני חייב שתשים עין על המפעל. מישהו צריך לטפל, אני לא יכול לסמוך על אף אחד, רק עליך. טוב, שם לו רשימה, מה צריך לעשות? אמר לו, אני לא יודע, שם לו רשימה, כל מה שצריך לעשות.
תלה לו את זה שם במשרד, אמר לו, זה מה שאתה צריך לעשות כל יום. כל יום, הוא היה נכנס למשרד, קורא את כל הרשימה מאלף עטף והולך הביתה. אחרי חודש ימים מגיע בעל הבית, הוא רואה את המפעל, הרוס, שום דבר לא עובד, המכונות מקולקלות. הוא רץ מהר למשרד לראות איפה החבר שלו, הוא רואה אותו יושב על הכיסא, הוא אומר לו, מה אתה עושה פה? הוא אומר לו, כל יום עשיתי בדיוק כמו שאמרת לי. אומר לו, איך עשית מה שאמרתי לך? תראה את המפעל, הרוס, מושמט, הפועלים ברחו. איך אתה אומר לי, עשית מה? אומר לו, אתה רואה את הרשימה, אני כל יום קורא אותה פעמיים, בבוקר ובערב. אומר לו, אדוני, מה אתה חושב שזה העיקר לקרוא? אתה צריך לעשות מה שכתוב ברשימה. מה זה לקרוא את הרשימה? השארתי לך רשימה שתדע מה לעשות, לא כדי לקרוא. היה רבותיי, קרים בבן אדם, אומר סליחות, אדון, הסליחות. אולי הלך לכותל, אולי אני יודע איפה עוד אתה אומר, הלך שם בארץ, נפלא מאוד. כן, אבל אומר בורא עולם, יא חביבי, לא מספיק שתגיד אשמנו, בגדנו, גזלנו, לא קוראים את הרשימה. צריך לעשות את הרשימה. צריך לעשות את הרשימה. וזו העבודה שלנו, רבותיי, קרים. שבן אדם... אם התורה אותו דבר, צריך לקרות או לעשות? מה? עם תורה. תורה? עצם הקריאה זה הלימוד. זה מצווה. אתה תלוי עכשיו לעשות אותו דבר, אם אתה קראת ולא עשית. כתוב, אסור לגנוב. קראת, נכנס בכיס. הארנק של החבר שלו. יש שתי דברים. בתורה יש מצוות לימוד תורה. עולמה. הוא קיים לימוד תורה. אז הוא עשה עבירה של גניבה. יש שתי דברים. מצוות תלמוד תורה הוא עשה, וגניבה הוא גם עשה. זה לא אותו דבר. זה לא אותו דבר כמו במפעל. מה? זה לא אותו דבר כמו במפעל. נכון. מצווה זה מצווה, עבירה זה עבירה. זה שני דברים שונים. לימוד תורה. בשביל מה הוא לומד? זה עוד עניין. אתה אומר שהבן אדם עכשיו למד תורה, הוא קיים מצוות תלמוד תורה. הוא לא התכוון ללמוד כדי לגנוב, הוא למד, קיים מצוות תלמוד תורה. אחר כך היצר רע התגבר עליו והוא גנב, אז הוא גנב. אבל הוא קיים מצוות תלמוד תורה. פה אנחנו מדברים מצוות תשובה. מצוות תשובה זה לעשות תשובה אם הוא לא עשה. אז מה הועילו חכמים בתקנתם שהוא קרא את כל הרשימה הארוכה? רבותיי היקרים, הרב מביא עוד מעשה שהיה. מעשה שהיה באחד מהערים הרחוקות, איזה צעיר בן 30, לא עליכם, אמא שלו נפטרה. היהודי הזה, היה לו מכר, ויהודי יקר שהיה מכיר אותו, הגיע אליו ממקום רחוק, הוא בא במיוחד לנחם אותו. אז החבר שואל את, זה היה רב, אז הרב, הוא שואל את הרב, הרב, יש לי משהו לשאול. הוא אומר לו שהוא היה מאוד מאוד קשור לאמא שלו, והוא מעוניין לעשות משהו לעילוי נשמתה. מה הרב מציע שהוא יוכל לעשות לעילוי נשמתה? אז הוא מתחיל לחשוב בקול. מה לעשות לעילוי נשמתה? אז הוא אומר לרב, אבל אל תעמיד אותי בניסיונות. משהו עם כסף, אני מוכן לעשות. הוא התכוון לומר, כסף לתרום, אני מוכן לקנות משהו, ספר תורה, מנורות, ספרים, זה כן. אבל אל תגיד לי להשתנות, אל תגיד לי איזה משהו שאני צריך לעשות. אז הרב שואל אותו, כמה אתה רוצה לתת? אומר, כמה שצריך, כמה שהרב יגיד, זה מה שאני אתן. בערך שואל אותו, מה הכיוון? מה? אומר לו, 1,000-2,000 דולר. אחר כך הוא אומר, אתה יודע מה כבוד הרב? האמת, אם הרב יגיד שזה מאוד טוב, מאוד מאוד טוב, הדבר שהרב חושב, אפילו 5,000 דולר אני מוכן לתת. כך אותו אדם אומר לרב, אז הרב שואל אותו, 50 שקל אתה גם מוכן לתת? הוא אומר לו, מה 50 שקל? אני אמרתי לך, 5,000 דולר, מה 50 שקל? אז הרב אומר לו, טוב, אז תראה מה אתה עושה. תלך לחנות הקרובה. פה, יש שם מנורת חשמל קטנה, תקנה אותה. לפני כניסת שבת, תשים אותה בשקע, במקום להדליק את האור כל פעם ולחמות, שים אותה ותשתמש באור הזה שידלה כל השבת ואל תחלל שבת. זה מה שאני מבקש שתעשה לעילוי נשמת אמא שלך, ותכתוב על פתק שאף אחד לא ידליק ולא ייגע, כדי שהמנורה תישאר דולקת כל השבת כולה. אז הוא שואל אותו, ומה זה עושה לאמא שלי? מה זה יעזור? מה התועלת שיש בזה? מה זה עושה? אז הוא אומר לו, אתה יודע כמה חילולי שבת אתה חוסך? שבת רגילה אם אתה מדליק, מחבא, מדליק, מחבא, אתה והמשפחה, זה הרבה חילולי שבת. אם עכשיו יש מנורה דולקת, והמנורה חוסכת ממכם להדליק את האור ולכבות, עשית הרבה תועלת לעילוי נשמת האמא. אז הוא אומר, נו, ומה לאמא יהיה מזה? בסדר, הוא הבין שלעצמו לא יהיה חילולי שבת כמו שהיה אם הוא לא היה עשה את המנורה. מה לאמא? אז הרב אומר לו, מה שיהיה לה יותר מהכל, זה העניין, כי מה שאתה עכשיו חוסך בזכותה חילולי שבת, זו זכותה.
אז באמת כך הוא עשה. שם שלט, קנה מנורה, אמר לכולם לא לגוע, באמת נחסה חילול שבת. כמה עשרות פעמים שלא הדליקו את המנורה וחיבו את האור בשבת. אומר לנו הרב, יש לנו כלל, כלל. מצווה מקדש את הבן אדם. נאמר, אשר קידשנו במצוותיו. אומר, כשאתה מקיים מצווה, אתה מתקדש. וכל פעם שיהודי מקיים מצווה, זה אמור להביא לו תוספת קדושה. דיברנו על זה בשבוע שעבר בשיעור, איך מצווה אמורה להשפיע ומתי זה משפיע. אבל מצווה, יש בכוחה להשפיע ולהביא על האדם קדושה רבה. אז הוא אומר הרב, ברגע שאתה תשתדל בדבר הזה שלא לחלל שבת, אז ממילא תשרה לך קדושה כלשהי. עברה חצי שנה, הוא בא עוד פעם לרב. הוא אומר לו, כבודו, אני באמת מודה לך על הרעיון שהוא נתן לו בימי השיבה, אבל הוא אומר לו, אולי יש משהו קצת יותר רציני, משהו טוב ככה רציני, לא רק לקנות מנורה ולשים אותה בבית עם פתק. אז הרב אומר לו, בטח, למה לא? עכשיו במקום לקנות מנורה, תקנה נורה גדולה, תשים אותה בחדר ילדים, תכתוב נר נשמה, לא לכבות, לעילוי נשמת אמא. זה מה שהוא אמר לו לכתוב בפתק הראשון, נר נשמה לא לגוע, כך אף אחד לא יגע באותו הנר. בסדר, כך היה, השאיר את הפתק בחדר ילדים, נר נשמה. בקיצור, הוא מספר לו שהיום האיש הזה, הוא כבר לא צריך מנורות, ולא צריך נורות, ולא צריך פתקים. הוא שומר מצוות קלה כבחמורה, מקפיד בכל ההלכות ובכל הדינים. מה ההסבר? מה רבותינו? זה סיפור אמיתי. מה בעצם תמון בסיפור הזה? כשאתה בא ורוצה להתחיל להתקדש, כשאתה רוצה להתחיל להתקדש, תתחיל עם משהו. גם אם אתה חושב, נו באמת, אבל רק מנורה בחדר אחד, בשאר הבית מדיקים את האור, במקלחון, בכל המקומות, אז מה? לא, לא, זה לא נכון. כי התוספת קדושה שתבוא לך על ידי מעשה ולו אחד, בריבוי פעמים יוסיף לך תוספת קדושה שידיק את נשמתך לעשות דברים יותר גדולים ובעזרת השם. מי יודע על לאחד וכמה תגיע ותצליח בעבודת השם ובעבודת הקודש. זה רבותי היקרים אומר לנו הרב. מה אנחנו יכולים להתחיל בעבודה בפועל לפני שנדבר על כוחה של ראש השנה? רבותי היקרים, אדם יכול לקבל על עצמו קבלה. לכוון בברכות הנהנים, לכוון בברכת אשר יצר, לכוון בברכת המזון, לכוון בברכת תפילין בבוקר, לכוון בהתעטף בציצית בבוקר, לכוון ברכה אחת, תקבל על עצמך לכוון בה. מה זה לכוון? לפני שאתה מניח את התפילין, מה אתה עושה? למי אתה עושה? מה המטרה? מה אתה רוצה מעצמך? מה הפעולה הזאת אמורה להשפיע עליך? תעצור רגע, איפה שאתה מניח את התפילין ותעצור ותחשוב. מה שכתוב בשולחן ערוך, אני לא אומר לכם עכשיו חסידות, זה ההלכה בשולחן ערוך. לפני שאדם מניח תפילין צריך לחשוב כמה וכמה דברים. א', אני מניח תפילין על היד כנגד הלב, על המוח, על הראש כנגד המוח, וזה כתוב על שם ייחוד, כדי לשעבד לבורא עולם את הלב ואת המוח. לזכור שאין עוד מלבדו בורא העולם, הוא זה שמנהיג את עולמו, כמו שגאל את עם ישראל במצרים שהייתה, מקום שלא יצא משם עבד, והוא ניהל את העולם להראות לכולם, כי ביד חזקה הוציא אחר השם ממצרים. השם יש לו את כל הכוחות שבעולם. זה מצוות התפילין, לשעבד את הלב, לשעבד את המוח, מצוות האמונה, לזכור שבורא עולם הוא בעל הכוחות כולם. תעצור לפני המצווה ותחשוב על כך, ואחר כך תעשה את הברכה. כל יום קבלה קטנה, אתה צריך להניח תפילין, נכון? צריך לכוון את הכוונות האלה. זה כתב מרן, זה כתוב על השם ייחוד. הרי אני משעבד את ליבי ואת מוחי לבורא ברוך הוא. והרי אני זוכר שלא היה כוח והממשלה בעליונים ובתחתונים לעשות כרצונו. הכל בורא העולם עושה מה שהוא רוצה. הכל כתוב בעל השם ייחוד. רק תתרכז בזה. תגיד לי, נו, דבר כזה קטן, זה יכול לעזור לי בראש השנה, לזכות לשנה מלאה בכל טובה וברכה. רבותיי, זה הפתק הראשון שהוא שם עם המנורה. מזה זה כבר התפתח, ברוך השם, לבית מלא אורה של תורה וקדושה וטהרה. רבותיי, זה מה שרבותינו לימדו אותנו. להתחיל משהו. כשאדם מתחיל משהו, כשאדם מכוון באיזה כוונה שהוא קיבל, ברכות וכולי, בזה האדם זוכה לקנות באמת דרך ומסלול של תשובה, ולעלות מכאן ולהגיע במסילה העולה בית אל עד למעלה למעלה. הרב אומר לנו, בעל החרדים, אפשר לכוון, אני יכול לתת לכם רעיון פשוט, מה שרבותינו אומרים, לברך ברכות הנהנים בישיבה. לפני שאתה עושה ברכה, תשב. זה לא קשה. מה אתה מרוויח? כשאתה יושב, אתה יותר מרוכז. אם אתה כבר יודע שבשביל הברכה אתה צריך להתיישב, אתה גם תחשוב.
ואז הרווחת הכוונה. אז זה פשוט, שאדם יכול לקבל על עצמו החלטה, לברך ברכות במתינות בכוונה בישיבה. קבלה פשוטה, לא קלה, לא קשה, אפשר לקיים אותה בקלות, גם ככה אתה צריך לכוון, רק תכוון בריכוז. רבותיי היקרים, הרב החרדים עליו השלום, רבי אלעזר אזכרי, זכותו תגן עלינו, הוא כותב בפרק האחרון של הספר שלו, פרק של מצוות התלויות בארץ, בפרק ז', הוא כותב מה שהוא שמע בשם מגידי אמת, סיפור שאירע במלכות קסטיליה, באחד משרי המלך הפרטמי. בואו ונשמע רבותיי. שרי המלך, אין להם הרבה מה לעשות בחיים, הם ברוך השם, הם רק יש להם תואר, וכולם תחתם משרתים אותם, בפרט במדינות כמו שהיה מדינות ממלכה, יש מלך ושרים, זו ממש מלכות אמיתית. אומר לנו הרב שהם כסף עד בלידי, מה שהם רוצים הם יכולים להשיג, משעמם להם. התחביב שהיה אז באותם ימים, מה היו עושים? צדים, צי, יוצאים לצוד. גם היום יש כאלה ברוך השם שאין להם מה לעשות, לוקחים סירה, לוקחים לדוגדגים. בדרך כלל כשיותר מדי טוב, אז יש זמן פנו לדברים כאלו גם כן. לצוד דגים, לצוד צבאים, לצוד שועלים. יום אחד, אחד מהשרים שהלך, תוך כדי שהוא במסע הציד, הוא קיבל נשיכה משועל. עכשיו, השועל יש לו שיניים מאוד חדות. אז זה לא כל כך כאב לו, כי זה היה כמו סכין חד שנכנס, אתה לא מרגיש את הכאב. הוא לא שם לב, מישהו עקץ אותו, זה הוא הרגיש, אבל לא כל כך. עבר זמן, הוא מתחיל להרגיש שמשהו כואב לו שם. הוא הולך לרופא, הרופא אומר לו, אין מה לעשות. אדוני הולך למות. אתה הולך למות. למה הולך למות? הוא אומר לו, כי קיבלת נשיכה מאיזה שועל היה נגוע, ואין תרופה לתת לך למחלה הזאת. שלחו לכל העולם, לכל מדינה שהיה עוד אפשרות להגיע לפני שערון. שר הזה ימות, שלחו לחפש רופאים, בינתיים המצב שלו מידרדר. מי קר שם איזה עיקר? הוא אומר להם, מה קרה? מה הלחץ הגדול? סיפרו לו. הוא בקושי יודע לספור עד שלוש, העיקר הזה, והוא חושב שהוא יכול לעזור איפה שהרופאים הכי גדולים בעולם לא הצליחו למצוא פתרון. הוא ראה את הלחץ, את הפחד, את המאומה. ואומרים לו, שועל נשך אותו. אז הוא אמר, יש לי תרופה. מה תרופה? הרופאים הכי גדולים בעולם לא יודעים מה לעשות. אתה אומר, יש אחד שהוא אומר, כן, צוותא שלי לימדה אותי תרופה. לוקחים איזה עשבים מסוימים, מבשלים אותם בתוך מים, הוא אומר להם, נותנים לו לשתות כמה פעמים, על ידי זה הוא יבריא אפילו מהעקיצות של שועלים, נגועים וכו'. הוא אומר להם, גם דרך אגב, יש את העשבים האלה בבית, אני לא גר כל כך רחוק מכאן, אני אביא את זה תוך זמן קצר. אמרו לו, תגיד, אתה נורמלי? יושבים פה הרופאים הכי גדולים בעולם, אתה מספר לנו מעשה בובס מייסס, אתם יודעים מה זה? בובה מייסס, סיפורי סבתא, איך שקוראים לזה? זה בובה מייסס, סיפורי סבתא. מה אתה מספר סיפורים? תגיד לי, אתה נורמלי? מה עכשיו יש לנו זמן לבדיחות, לרעיונות שלך? כך התחילו לצעוק עליו, אבל היה שם איזה אחד חכם. הוא אמר להם, תגידו, מה אכפת לכם? אתם אין לכם פתרון. הוא אומר שיש לו פתרון. תקשיבו לפתרון שלו, מה יש להפסיד? הוא הולך למות בכל מקרה, אתם אומרים שבין כך ובין כך זה המצב, אז מה יקרה אם הוא ישתה איזה שיקוי? מה יכול לעשות? להזיק? אין מה להזיק יותר ממה שיש. אולי יעזור? טוב, אמרו לו, אתה יודע מה, אתה צודק. הוא רץ הביתה, בישל, הביא לו, כבר השר היה במצב של בלי הכרה, כפית אחרי כפית, ביום השלישי השר הזה קם על הרגליים. הבריא? מה קרה? איך זה יכול להיות? שבו במייסס עזרו יותר מאשר הרופאים הכי טובים בעולם. מה אומר החרדים, רבותי היקרים? אומר, רופאים יודעים רפואות, הם לא יודעים סגולות. זה ההבדל. הם מדענים, יודעים רפואה, מה שיש בספרי המדע, אבל איך תסביר לו איזה סגולה, תרופת סבתא, מה לא מלא תרופות? הוא אומר, שמע, זה אני לא יודע, תנסה. אולי כן, אולי לא, אבל אני לא יכול להגיד לך, זה לא עבר מחקר במעבדה, זה אני לא יכול לתת לך על זה, את ה-FDA, זה אני לא יכול לתת לך, אתה יכול לנסות. אומר רבנו אלעזר אזכרי, ככה גם כן ברפואת הנפש, כשאדם יהודי עושה עבירה, יש הרבה תרופות קשות כדי לעשות, כדי לרפות. אמרנו השבוע בכמה מקומות, אדם עושה עבירה, אתם יודעים איזה תרופות צריך לקחת כדי לתקן.
הרי אמר האדמו"ר הזקן, אדם עשה חלילה פגם בכעס. כעס! פעם אחת כעס! פעם אחת! אתם יודעים איזה תרופות הוא צריך לקחת? 151 צומות. זה לתקן פעם אחת שהוא כעס. תחשוב שהוא כעס 10 פעמים ביום? 1,510 צומות. ואם הוא כעס 1,000 פעמים במשך שנה, 151,000 צומות עכשיו יעשה. 151,000 צומות. גם אם יחיה פה עד מתושל, אנחנו לא יגמור את הצומות האלה. איך יעשה? איך יתרפא? איך יתקן את אותם העניינים? אז נכון שהתשובה היא מוחקת את המרידה, אבל עדיין צריך תהליך של התקרבות, כמו שרבותינו אמרו. אומר רבנו רבי אלעזר האזכרי, יש את המסלול שהרופאים אלו הצדיקים אמרו לך, זה מה שמחפר על זה, זה מחפר על העוון הזה, זה מחפר על העוון, זה התרופות הקונבנציונליות, זה התשובה הטבעית, זה דרך הרפואה. אבל רבותיי היקרים, אומר לנו הרב, אומר רבי אלעזר האזכרי, יש סגולות גם. גם ברפואה של הנפש יש סגולות. כמו שהכפרי הזה הביא איזה עשבים, איזה עבד, גם ברפואת הנפש, בתשובה יש סגולות. מה הסגולות רבותיי היקרים? אומר לנו הרב, סגולות קלות, אם לוקחים אותן, זה עוזר מאוד לתשובה, ושהאדם יתקרב לבורא ברוך הוא ויזכה לעלות על דרך המלך, בלי להביא את עצמו למצבים מסובכים ומורכבים, של תשובה קשה שקשה להגיע לשלמות התשובה בדרך ההיא. אומר הרב, שש סגולות. בוא נקרא חלק ממה שהרב הביקה לפנינו. אומר הרב, יש לנו לבקש בשדה אשר ברכו השם, הוא הגמרה. מיני סגולות ורפואות קלות לרפות חולי הנפש, שאין בהם כוח לסבול הרפואות הקשות. שמעתם? אם אתה הולך לחפש בספרי הרפואה, רפואת הנפש, ספרי המקובלים ובעלי המוסר, שם תמצא תרופות שקשה לעשות. אבל אם תחפש בשדה, את התרופות סבתא של רבותינו, שזה בגמרא, תמצא דברים שקל לעשות. מה הם אותם תרופות של השדה שמפוזרים בש"ס? השתבח שמו לעולם. איזה לשון של רבי אלעזר האזכרי. תסתובב ותחפש בשדה של התלמוד. כך אומר הרב, בשדה אשר ברכו השם הוא הגמרא. מיני סגולות ורפואות קלות לרפות חולי הנפש החלושים שאין בהם כוח לסבול הרפואות הקשות. אומר הרב, סגולה ראשונה, הגמרא כותבת במסכת שבת, כל העונה אמן יהיה שמר הבא בכל כוחו, בכל כוונתו, על ידי זה שהוא עונה אמן יהיה שמר הבא, מה קורה? מתרבה כבוד שמיים בעולם. מה עבירה יוצרת? מה עבירה עושה? למה האדם נענש על עבירה שהוא עשה? כי הקדוש ברוך הוא ברא את כל העולם הזה לתכלית אחת. מהי תכלית בריאת העולם? תכלית בריאת העולם נברא כדי לעשות כבוד למלך ברוך הוא השתבח שמו לעד מלך מלכי המלכים. השם ברא את העולם כן מלך ולא עם, ואנחנו עבדיו צריכים להכריז בקול גדול ולומר השם מלך, השם מלך, השם ימלוך. זה טוב. אבל כשאדם הולך ועושה עבירה, באותו רגע שהוא חוטא, הוא בעצם אומר אתה לא מלך, כי אני עושה מה שאני רוצה. זה רעת העבירה. רעת העבירה זו מרידה במלך. אומרת הגמרא, יש דרך לתקן בסגולה, ואומר רפואה קלה, את המרידה שמרדנו במלך. אם אדם צריך ללכת לתקן את המרידה על ידי עבודת התשובה שכתבו ספרי רבותינו בעלי המוסר והמקובלים, או, איזה רפואות צריך כדי לרפות את הנפש. אבל יש סגולה, לצעוק בקול גדול ולומר יהיה שמר הבא בכוחו ובכוונתו, בכל כוחו, בכל כוונתו, על ידי זה מה האדם עושה? הוא מרבה כבוד שמיים בעולם. מה זה יהיה שמר הבא? מה זה יהיה שמר הבא? רבותינו אמרו זה חפץ חיים עליו השם, זה יום ההילולה שלו, זכותו תגן עלינו רבי ישראל מאיר הכהן מרדי, אמר משל, למה יהיה שמר הבא כוחו גדול? לבטל כל גזרה קשה, להעביר כל דין מן האדם. למה? אומר החפץ חיים שמעון הרבותיי. היה איזה מלך שהיה עושה מדי פעם סיורים בכפרי האזור. בדרך כלל מגיע לערים הגדולות. יום אחד הוא שלח הודעה לאיזה כפר נידח, באיזה מקום מרוחק מעיר המלוכה, והודיע שהוא הולך להגיע לשם ביום כך וכך. בסדר גמור? למה לא? המלך מגיע, שמחה גדולה, שמחה רבה. ישמחו השמיים ותגל הארץ,
ירעם הים ומלואו. למה? למה? למה ישמחו השמיים ותגיל הארץ, ירעם הים ומלואו? קיווה לשפוט את הארץ. יום ראש השנה בורא עולם בא לשפוט העולם. אתם יודעים מה קורה בעולם? השמיים שמחים, הארץ שואלת. ישמחו השמיים ותגיל הארץ, קיווה לשפוט את הארץ. בורא עולם בא לשפוט את העולם, יש שמחה. אוקיי, אם המלך בא, עכשיו צריך להתנהג בהתאם. אתה לא יכול לתת למלך להיכנס לבית מלוכלך, מלא זוהמה, חוסר כבוד, לא מסודר. האדם צריך לעשות סדר בעצמו. המלך מגיע, מלכו של עולם משתבח והתעלה שמו. אבותיי היקרים, הגיע המלך לאותה עיירה, שלח הודעה, אני הולך להגיע ביום כך וכך. בעיני העיירה צחצחו את הכפר, תלו שלטים, בנו מדרכות, סללו כבישים, מה לא עשו? שתלו פרחים, המלך הולך לבוא, גם הכפר היה מוזנח 50 שנה, עכשיו אי אפשר. הבעיה הייתה שהיה בכפר הזה ילד אחד שובב, והם ידעו שהוא יכול להרוס את כל החגיגה, הוא עוד מסוגל לזרוק על המלך ביצים. מה הם יעשו? חשבו טובי המוחות של הכפר, מה עושים איתו? כדי שלא יהיה בעיות חלילה. בסוף עלה להם רעיון, הם חייבים להעסיק אותו. אם הוא יהיה עסוק, הוא גם בעל יוזמה, בעל מאוד, אם יתנו לו תעסוקה, אם יתנו לו אחריות, הוא לא יעשה שום תעלול ופעלול. אין בעיה. מה היה התפקיד שלו? הוא היה צריך לאסוף את כל ילדי הכפר ביחד, ולהחזיק שלטים של יחי אדוננו המלך, הוא עם המגפון, צועקים יחי אדוננו המלך שהמלך מגיע. הוא היה כל השבוע עסוק לארגן את הילדים, לעשות את המסדרים, את הדגלים, את המגפון, הכל היה טוב ויפה. הגיע יום המיועד, המלך אמר יגיע בשעה כך וכך, הוא נאמר, כבר מעמיד את הילדים בשורה, מתחיל לתרגל איתם, קריאות גדולות של יחי אדוננו המלך, אבל היה עיכוב, המלך לא הגיע בזמן, וזה ילד היפראקטיבי, אין לו סבלנות. טוב, אמן שערו פה, בינתיים הלך לחפש פעלולים ותעלולים. אחד התעלולים, אז נפס אבנים, התחיל לזרוק, קולע על ציפורים, כל... המזל שלו, הוא זרק אבן, הכרכרה של המלך נכנסה לעיירה, והאבן נפלה למלך על הראש. איזה בלגן, מאומה גדולה. מה, הבריחו את המלך? סכנה? ניסיון התנגשות? הבריחו את המלך, המשמר של המלך ישר איתר מי הילד, תפסו אותו, שמו אותו במעשה ופסקו את דינו, יום מסוים כבר איתלו אותו, זורק אבן על המלך, רוצה להרוג את המלך. הגיע יום המשפט, המלך היה, מלך במשפט יעמיד ארץ, אמר להם צריך לשפוט בצדק, אולי יש למישהו על הצד זכות, אולי מישהו יכול ללמד עליו איזה זכות, שהוא לא התכוון, לא יודע, משהו. הגיע איזה סנגור. הגיע הסנגור, אומר, אדוני המלך, יש לי על הצד זכות. אדוני המלך ידע, הילד הזה, הוא בכלל לא התכוון למרוד בך. הוא בכלל לא התכוון לזרוק עליך אבן. הוא אוהב אותך אהבה גדולה. זו הייתה משובת נאורי. טעות של ילדות. ילד ששיחק, הוא לא יודע שאתה מגיע. אומר לו, המלך, סלח לי, אדוני. הבן אדם זורק אבן על המלך. אתה מספר לי סיפורים של משובת ילדות, של פעלו נאורים. על מה אתה מדבר? אומר לו, אדוני המלך, אתה שמת לב שכשנכנסת לכפר היה תורים שלי ילדים מתגלים והתחילו לצעוק יחי אדוננו המלך? אתה יודע מי תרגל? מי הכין אותם? זה הילד הזה! רק אומר לו מגפון ביד, רק מה? מעידה קלה, זה לא היה בכוונה, הוא לא התכוון למרות, זה מעידה! תמיד הוא לא התכוון, זה הייתה טעות! אומר המלך, או, אם זה כך, אז בסדר, תוותרו לו. אם באמת הוא עשה את השורות, הוא ארגן את הילדים, הוא צעק במגפון, אז אני מבין, זו משובת נאורים. זה לא מרידה. אם זה לא מרידה, לא מגיע לו למות. אומרים רבותינו, אומר החפץ חיים, יהודי עושה עבירה, מה הוא עושה? הוא זורק אבן לבורא עולם. הוא מורד במלך. בא הקטגור, אומר לבורא עולם, תראה את הבן אדם הזה. זה הבן שלך זורק עליך אבנים. לא מתבייש, עושה עבירות, לא מתחשב בך, מזלזל בכבודך, פוגע בכבוד אדוננו המלך. זה מה שהמקטרג אומר. אם הבן אדם צועק, יהיה שם הרבה, מה זה יהיה שם הרבה? יהיה רצון שיהיה שמו הגדול של בורא עולם, מבורך לעולם ולעולמי עלמיה, או יהיה שם יודקה מבורך, יהיה שם, קודם כל, יהיה שם, שם יודקה רבה, רב, מה זה רב? גדול, גדול, שיהיה לא רק יודקה, שיהיה גם יודקה ובקה. כי מאה שעמלק נלחם בישראל, אמר רבי הורי ברוך הוא השתבח שם הולד, כי יד על כסייה, הכיסא חסר א' והיודקה חסר ובקה. יד על כסייה, ואנחנו מתפללים ואומרים יהה שמה שם יודקה, שמה, זה מילה שהיא מורכבת משתיים, תחתוך שם, יא. שם יודקה רבה, שיהיה גדול, שיהיה יודקה ובקה, זה כשיבוא המשיח.
אם האדם עכשיו אומר יש מהרבה מברך לעלם אולן בעלמה שהשם של הבורא יתגדל ויתקדש והיות כי יבב כי על ידי מחיית המלאק בעצם מה הוא צועק? מה הוא צועק האיש הזה? יחי אדוננו המלך, יחי מלכו של עולם, בורא עולם. פעם סנגור אומר לבורא עולם, אבא, מלך זה משורת נעורים, הוא לא מורד. מי אמר לך שהוא לא מורד? תראה איך הוא צועק ישם מרבה, זה מורד? הוא עשה עבירה? זה טעות של ילד, הוא ילד, כדלים וכרשים, אנחנו ילדים, ילדים אנחנו, אל תשפוט אותנו. אנחנו ילדים, לא יודעים מה אנחנו עושים לפעמים, העץ הרע משתלט עלינו. זה הסגולה אומר לנו הרב, שכתובה בגמרא, אדם שעונה יש אמר הבא בכל כוחו, אפילו יש בו מינות. החמירו בזוהר הקדוש, שכל הגוף צריך לזוז כשהוא אומר יש אמר הבא, לענות בכל תקיף. אומר לנו הרב, סגולה שבדוקה מהגמרא, משעונה יש אמר הבא, מוחלים לו כל, אפילו שמץ של מינות מוחלים לו, אפילו אם הוא כופר מוחלים. תראו עד אחד, כוחה, סגולה, מה זה דורש ממך? תעניות, סיגופים, לא. תאכל טוב, תשתה טוב, תשן טוב, תתפלל טוב. תגיע לישם רבה, תכוון טוב. זה הסגולה הראשונה, התרופה של סבותינו, בעלי הגמרא שלימדו אותנו, כך אומר לנו הרב, זה הסגולה הראשונה. מה הסגולה השנייה? דיברנו על זה באריכות, באמת אפשר להאריך בזה בפני עצמו. אומר הרב, הסגולה השנייה, שיש לנו לזכות לעבור לחיים טובים ושלום ביום הראש השנה בדין, זה כל המעביר על מידותיו. הגמרא כותבת, כל המעביר על מידותיו מעבירים לו על כל פשעיו. אם כן, אם אדם יודע שיש מישהו שציער אותו, הוא בצדק שהוא כועס עליו. אם הוא יתגבר על הכאב, ובמקום לכעוס ירים טלפון ויגיד לו, תראה, אני לא רוצה את הריב בינינו, אני רוצה שלום. בוא נהיה חברים, זה לא הזמן לריב. ראש השנה בפתח. הזמן שלנו זה להסתדר. אני מוכל וסולח לך מלב שלם. אם אתה נועה כך, בגמרא כותבת הבטחה. המעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל פשעיו. לא רק חטאים, לא רק עוונות. יש הבדל בין חטא עוון ופשע. חטא עשית בשוגג, החטית מטרה, טעות. עוון עשה במזיד לתאווה. היה לו תאווה, עשה עוון. פשע זה מזיד להכעיס. יש מזיד לתאבון, יש מזיד להכעיס. אדם שעושה, למה אתה עושה? לעצבן את אלוקים. מה תאמר על אדם כזה? פושע. לעצבן את אלוקים. זה שנותן לך את החיים. זה שנותן לך את הנשימה, אותו אתה רוצה לעצמי. אבל אומרת הגמרא, גם אחד כזה רשע, עד כדי כך. אם מישהו יפגע בו והוא יסלח לו ויגיד לבורא עולם, תסלח לי כמו שאני סלחתי לו, בורא עולם מוחק לו את הכל, כולל הפשעים. סגולה קלה. אולי קשה לקיימה בשביל לכבוש קצת את האגו שלנו ולהוריד אותו למטה, אבל זו הסגולה הכי קלה שיש. לא דוש ממך בריאות, לא תעני. אפילו לא צדקה, מעביר על מידותיו. זה סגולה מסוגלת מאוד, אומר לנו הרב, שיש בה כדי להעביר את כל פשעי האדם. סגולה נוספת שהרב מזכיר, זה סגולת שמירת השבת. כי גם על השבת נאמר, שמי ששומר שבת, שומר שבת מחללו. רבותינו אמרו, כל השומר שבת מלחללה, אפילו עובד עבודה זרה כדורו של אנוש מוחלים לו. אשרי אנוש יעשה זאת, ובן אדם יחזיק בה, שומר שבת מחללו וכו'. דרשו רבותינו, אם אדם יקבע על עצמו שמירת שבת. אומר הרב, מה זה השמירת שבת שהוא מתכוון? לא, לא, שחלילה הוא לא שומר עכשיו יתחיל לשמוע. הכוונה תוספת על השבת. תוספת על השבת, להוסיף עליה. לדוגמה, האדם לא מקפיד לשמור רבנו תם. תגיד, אני מתחיל לשמור רבנו תם. עוד 20 דקות, מה יש? לאיפה במערי? שבת, למה לא הוציא אותה בזיזות ובבהלה? עד הרבה, תהנה ממנה עוד קצת. או אם קשה לך ביציאה, אדם צריך ללכת למקומות מסוימים, אולי הוא עובד וכדומה, אז תקדים בכניסה.
תוסיף עליה 5 דקות, עד תחכה לזמן שבלוח, תוסיף 5 דקות, תעשה לך אתה לוח שנה משלך בכניסת שבת. שבת אצלך נכנסת 5 דקות, 10 דקות לפני מה שכתוב בלוח. אומר הרב, זו סגולה קלה לעבור בדין, זה תרופת סבותינו בעלי הגמרא. אמר לה הוא סבא, זה רבנו, רבי אלעזר אזכרי, בעל הפיוט הנפלא, ידיד נפש, אב הרחמן, משוך עבדיך אל רצונך, הוא לימד אותנו את זו הסגולה. תחפש בתלמוד סגולות שרבותינו לימדו אותנו שמזכים את האדם במחילת עבודות, שמביאים את האדם לעבור בדין לחיים טובים ללא הרבה עבודה. הבאנו 3 דברים. אחד, רבותיי, מה אמרנו? יש אמר רבה. גם ככה אתה מתפלל, גם ככה אתה נמצא, תקרא בקול גדול, תענה, תכוון מכל הלב, תכוון לגדל שמו יתברך בעולם, שיהיה גילוי כבודו, ששמו יהיה הוויה אחד ושמו אחד, ביום ההוא יהיה השם למלך על כל הדבר, הוא יהיה השם אחד ושמו אחד. זה הכוונה הזאת, היא פירושה, הכרזה בקול גדול, יחי אדוננו המלך מלכו של עולם. אתה לא מורד, אתה לא פושע, אתה עשית משורת נאורים, יש התחשבות. דבר שני, רבותיי היקרים, להעביר על מידותיו. אם אתה יכול לסלוח ולמחול למישהו שעשה לך רע, זכית. בזה אתה מוחל פשעיך, עוונותיך וחטאותיך. אתה זוכה להיות נקי וזך. הדבר השלישי, מתוך עוד תסתכלו שם הרב הביאות, הדבר השלישי להוסיף על השבת. להוסיף על השבת. נמצא רבותה שאפשר כבר השבת הזו, שהיא השבת הקודמת לראש השנה, להיות מוסיף מן החול על הקודש, להוסיף כמה דקות, מן היום הזה להתחיל לכוון ולקרוא בקול גדול ובכוונה שלמה, יהיה שמר הבא מברך. ואם האדם יתגלגל לידו מתנה מן השמיים, שהשם שלח לו מישהו שיפגע בו, יודה לבורא עולם ויגיד לו, אבא תודה רבה על המתנה הזאת, כי אני עכשיו לא עונה לו, למרות שכואב לי ואני רוצה, ואני מעביר על מידותיי, תעביר לי על כל פשעי. אם קיבלת כזאת זכות, אל תבזבז אותה, תנצל אותה, מכל משמר תנצריה. דע, קיבלת אלוהים חייך, יש בידיך עכשיו להפוך את כל גזר דינך לטובה ולברכה. רבותיי, רציתי שנדבר גם על כוח התפילה של ראש השנה, אז על זה אולי נדבר בשיעור הבא. פה דיברנו, רבותיי היקרים, ובאמת זה היה רק פתיחה, אבל ברוך השם, הגענו עד הלום, והגיע השעה שצריך לסיים. דיברנו, כי קרוב אליך הדבר מאוד. התשובה זה דבר שמתחיל בפה, מדברים על כך, אחר כך זה מגיע בלבבך, זה נכנס לתוך הלב פנימה, ואז צריך לתרגם את זה לעשותו. לא להיות נפל על המציאה, הוא קורא את הוידויים, אשמנו, בגדנו, גזלנו, כמו אותו אחד שקרא את הרשימה של המטלות שישבו בעל הבית במפעל. לא מספיק לקרוא, צריך לעשות. אם תקרא את הרשימה ותעזוב את המפעל, הכל יקרוס. אדם לא יכול לקרוא את הוידויים ולהמשיך לעשות מה שהוא רוצה. כשאתה קורא את הוידוי פירוש, קראת מה אתה צריך לעשות. אמרנו, אנחנו לא אומרים סליחות, אנחנו מבקשים סליחות ועושים סליחות. מי שמבקש ועושה, יזכה שיאמרו לו סליחה. זהו שנאמר, ויאמר השם, ויאמר לו השם, סלחתי כדבריך, השם ישתבח שמו לעד, יאמר סליחה, אני סולח לכם עוונותיכם, שהשם יסלח לנו על כל מה שעשינו, מה ששגגנו, מה שחטאנו, מה שעבינו, ואפילו חלילה אם קרה ופשענו, שיקבלנו הבורא ברוך הוא ברחמים, כרחם אב על בנים ירחמנו, ויזכר אותנו שיכתבנו אנו בכל עם ישראל, בספרן של צדיקים וחסידים לאלתר, לחיים טובים ושלום, לשנה טובה ומתוקה, מלאה בכל ברכה, בגשמיות וברוחניות, שנזכה רבותי היקרים לראות את הגאולה שלמה ברחמים. אמן כן יהי רצון. יש קדיש.